אז מה קורה חברים? ופרק רביעי. שלישי. נכון, שלישי. כמה פרקים! של אנחנו אופים במיינקראפט. אז כן, המטרה שלנו זה להשיג דיימונד. הרגע אתה שיחקת הרבה יותר. אוקיי. אוקיי. זומבי. בואו נחפש דיימונד. עכשיו. אנחנו כבר מצאנו בואו נחפש דיימונד בפרק הקודם למכירה. מים. צריך מים. איזה דברים אופים. השאלה איפה יש מים. בחוץ בעיקר יש. טוב, תשחה בלבה. טוב, נצא החוצה? לא. כן, לא נורא. למה אני לא מצליח? אאו. די, למה? לאן אתה הולך? למה למעלה? בשביל מים. מה אכפת לך? אנחנו במילא. טוב, בוא נמצא מערה הרבה יותר טובה שנמצא עוד דיימונד. אוי. לך קיבינימט. סליחה. אני מצטער. בוא נלך לנדר. כן, אז זה מה שאני מחפש, מים. בשביל נדר. אבל תסתכל, צריך כאילו... רגע, למה אני שם בלוק? אוקיי, הגענו למקור מים. רגע, מים. נכון. זה שאני מנסה להסביר לך. יש פה, רוב הסיכויים שפה... הנה, דיימונד. מצאתי דיימונד. 2. תעזוב אותי. לא בטוח 2. אולי יותר. די, מי האחרות שמרביצים לנו? כל מי שמרביץ לנו. מים. זה מה שאני מנסה לעשות. אם לא הבנת עד עכשיו. מה אתה עושה? די. אתה לא יכול. מאיפה מגיעים אבל המים? רגע, בוא נחצוב קודם דיימונד. אני, אתה. 1. ואני, אתה שני. אוקיי, זהו. רגע. אוקיי, זהו. רק 2. זה בסדר. אנדרמן, בוא נלך שנייה. אני לא אוהב אותך. אז תמו. סוף סוף אנדר פר. אוי, אנחנו צריכים... אוי לא. אתה חושב על מה שאני חושב שקרה. הוא פושט לנו את האנדר פר. זה לא אפשרי. זה אפשרי. ככה מיינקראפט עובד, דמי. די. מצטער לבשר לך. עוד דיימונד. אני חוצב עכשיו ראשון. כן. השני. אתה יודע מצאנו. אוי, חצבתי 2. אז גם אני 2. אוקיי, זה... חצבת 2. חצבתי 2, זהו, זה הכל. רגע, די, איפה יש מים? אנחנו עכשיו צריכים... מים צריך בחוץ, תעלה למעלה. אבל... עוד אנדרמן. לא נלך עליו עכשיו. די, עוד דיימונד. אני ראשון. עכשיו אתה ראשון? נו, באמת. אז רגע, חכה, איפה יש מים? שכחנו איפה המקום... מים. רגע. לא, יש לנו 12 דיימונד. לא הרבה. למה אנחנו צריכים לכלול? הנה מים. לא יודע. בשביל להיות אופים. לא, בשביל פיקקס צריך דיימונד. שמע, בודליק. רגע, למה עד עכשיו לא פשוט שילבנו הרגע את המים עם הלבה? כי אתה תראה מה יקרה. צריך גם מים או גם לבה. בלי מים, כאילו. טוב, אז תעלה למעלה לקחת את המים. זה יהיה קשה. תאמין לי. אמרתי לך. אבל אתה יודע מה הרעיון שלי היה קודם גם? מה? פשוט לחסום את המים. נכון. את הזרם כאילו, ואז...
לא. עכשיו תעלי. אוי, לא. אוקיי. נעשה פשוט מפה. מה? איזה חרא. לא. תביא. זה קשה, תאמין. לא תצליח. הנה זה מתחיל פה. אלק לא הצליח. וואו. עכשיו נפל. רגע, אבל איפה הסוף? למה לא פשוט בנינו ככה? כן, לא צריך לבנות. צריך לחצור למעלה. נראה לי כאן. לא, הם באים מבחוץ. צריך... לא, הם באים מכאן. אוקיי, עכשיו... פשוט תיפול. תסתכל מה השיטה. עכשיו אנחנו צריכים למצוא אגם לבה. וסתם לקחנו בלי לבה. כי תסתכל מה השיטה. אני יודע, כן. צריך אגם. הנה. לא, זה לא אגם. סוג של... לא באמת. פשוט תבנה מעל אבא אגם לאבא. סתכל, תביא. לא, אני לא... זה לא... למה שזה לא יעבוד? דיימונד. זה יהיה לבה זורמת ולא... אני ראשון. מה? לא, אני הייתי אמור להיות ראשון. טוב לנו. עכשיו יש לי 2 ברצף. בפעם הבאה תחצוב 2. אבל אני מצאתי. לא עושים ככה. מה אני מצאתי? לא. קושר. טוב, בוא נעשה קאט. רגע. לא קאט. מה לא קאט? טוב, בוא נעשה קאט. כן. אז כן חברים, מצאנו שער לפורטל ועכשיו אנחנו הולכים להדליק אותו וכמובן 3. אוקיי, אנחנו נכנסים. כמה זמן להיכנס, אלוהים ישמור. אוקיי, אז אנחנו כאן בפורטל. איזה כיף אומנו. אוקיי, אז רגע, לי יש ווידר. סתם לא נכין. סתם לא. כן, זה סתם להכין ווידר. אבל אתה יודע מה אנחנו מחפשים. הפי גאסט. הפי גאסט. ניקח אותה, למה לא? מסכנה. במקום עגול. כל החרא הזה. אוי. מה? זה יפה אותך לאט יותר. יש פה נראה לי עוד הפי גאסט. לא. רגע! אתה חושב על מה שאני חושב? נדרייט מתחת ללבה. טוב, יאללה, בוא נבדוק. וואי! זה יהיה קשה אבל. כן, זה קשה, אבל ניקח. אני לא כזה בטוח שאנחנו כאלה מומחים לזה. לא נורא. וואי, בסה שאין את הבאגים של פעם. פעם היה באג מגניב רצח. והיינו יכולים לראות. האם יש כאן? טוב, בינתיים אין כאן. נמשיך בחיפושים. בוא לא נהיה. בוא נצא מעל אבא. בוא נראה מה הולך בחוץ. אתה לא בחוץ. אני עוד מעט בחוץ. אוקיי. הנה יש כאן גס. גסט. אין לה מה לעשות לנו. לא, אבל אם היא הוראה לך תחזיר אותי. לחץ על כן. זה כיף. והיא מביאה לך דיסק. אתה רואה את זה? לא. נראה לי. מה ראית? לא. כן. לא חשוב. חשבתי לא. לרגע שזה של ה... כן. גם אני חשבתי. בוא נראה אם יש פה אולי נדרייט. אין כאן נדרייט. תפסיק לחפש. טוב, צודק. לא תמצא בקרוב. שמע, מה יש לך? זה הקולות של המיינקראפט.